אם יש לכם בעיות שינה, אני מבטיח לכם שהסרטון הזה הולך לשנות לכם את החיים. ואני לא סתם יוצא בהצהרות כאלה, כי אני סבלתי מבעיות שינה רוב חיי, וככה פתרתי את זה, ואני מאמין שגם אתם יכולים לפתור את זה עם מה שאתם תלמדו בסרטון הזה. זה בעצם סיכום של הרבה קורסים, סדנאות, ספרים, ובעיקר ניסוי עצמי, שדברים שניסיתי ומה שלמדתי, ואני הולך להגיד לכם כאן מה עבד לי, ורוב הסיכויים זה גם יעבוד לכם, כי זה משהו מאוד די... זה בתכלס אותה בעיה שיש לכולם, ואנשים חושבים שלכל אחד יש בעיה אחרת, אבל זה אותה בעיה בדרך כלל. אז, אני קודם כל הולך לספר לכם איך נוצרו הבעיות שינה שלי, וככה אתם גם תבינו, אולי תזדהו עם זה, תבינו מאיפה זה נובע, ומאיפה זה נובע אצלכם אולי, ויהיה לכם הרבה יותר קל לפתור את זה. אז אני, אצלי זה התחיל כשהייתי ילד, כשהייתי בעצם בחטיבה, והתחלתי להבריז מבית ספר, הייתי הולך לישון מאוחר, ולא הייתי מצליח לקום מוקדם, הייתי קצת עייף, והתחלתי להבריז מבית ספר, ובעצם פיתחתי הרגל כזה שאני צריך לישון הרבה. הייתי ישן 12 שעות, ואז רק קם רענן. ואז דברים התחילו להידרדר, כאילו בימים שהייתי קם לבית ספר והשכרה הולך, הייתי עושה שנצים, ואז לא הייתי ישן בלילה, וזה מין גלגל כזה של אני תמיד צריך לישון יותר, אני תמיד צריך לישון יותר. ובעצם נוצרה לי אמונה שאני חייב לישון הרבה. נוצרה לי אמונה שאני חייב לישון 12 שעות. ואז בעצם היה לי עד הצבא בעיות שינה, וזה לא היה נעים. ובצבא לא היה לי כלום, כי בצבא מכריחים אותך לקום, אין לך זמן לחשוב על שינה. בצבא הייתי שום בעיות שינה, הרגשתי טוב תמיד, והיה לי מאוד סבבה. ואז כשהשתחררתי מהצבא זה חזר, כי חזרתי לאזרחות וחזרתי לאותם הרגלים שהיו לי לפני, ולא שיניתי את הדברים שאני הולך לספר לכם עכשיו. אז בעצם ככה נולדו הבעיות שינה שלי, ובאמת לא מזמן רק הצלחתי לפתור את זה. זה אומר שאני הרבה שנים עם הדבר הזה. כן, הייתי מתפקד, כן, הכל סבבה, אבל רוב הזמן הרגשתי עייף, וזה לא נעים להרגיש עייף, כמו שאתם בטח יודעים, אם אתם צופים בסרטון הזה. אז עד כאן ההקדמה. לרוב האנשים אין בעיות שינה. כתבתי פה בעיות שינה. לא נורא. לרוב האנשים אין בעיות שינה, יש להם בעיות בדברים האלו. אחד, אמונות, שתיים, הרגלים וסביבה, אוקיי? ואמונות זה הרבה הרבה יותר חשוב. אז אני אגיד לכם איך זה נפל, איך הסימון נפל אצלי. בעצם הלכתי איזה יום אחד לחדר כושר, ואחרי זה לילה שלא ישנתי טוב, ואז אמרתי לעצמי, רגע, משהו פה לא הגיוני, כאילו... אני כן ישן איזה 7, 8, 9 שעות, ואני עדיין קם עייף. זה לא הגיוני, כי יש ימים שישנתי בסדר, יש ימים שישנתי לא בסדר, אבל אני עדיין קם עייף, כאילו, איך זה הגיוני? ואז הבנתי שאני פשוט מייחס יותר מדי לדבר הזה שנקרא שינה, אוקיי? זה מה שהבנתי, איכשהו נפל לי הסימון, ואני הולך לדבר פה על אמונות שזה הדבר הכי הכי חשוב שיש. אתם צריכים להגיד לעצמכם את המשפטים הבאים, עד שהמוח שלכם מאמין בהם מאוד, אוקיי? אתם צריכים להגיד לעצמכם, זה המשפט ששינה לי את זה. המשפט הראשון בעיקר, שאר המשפטים זה נחמד, אבל המשפט הראשון באמת זה מה ששינה לי את זה. אני לא צריך לישון הרבה כדי להרגיש טוב ואנרגטי. ותנסו להיזכר באיזה יום שטסתם לחול, או שלפני שטסתם לחול שלא ישנתם טוב, או כשהייתם בחול, וישנתם שעתיים, שלוש, ארבע שעות, והייתם אנרגטיים אחוז שרמוטה, אוקיי? אני בטוח שהיה לחלק מכם שצופים בסרטון הזה יום כזה. והסיבה זה שלא ייחסתם משמעות לשינה. הייתם נרגשים, היה לכם כיף. לא ייחסתם משמעות לדבר הזה שנקרא שינה, ובגלל זה הייתם אנרגטיים. אז אנשים לא באמת צריכים לישון כל כך הרבה. כן, צריך כביכול לישון 7-9 שעות, סבבה. אם אתם יכולים להקפיד על זה, זה בסדר. אבל יש הרבה אנשים שהגוף שלהם דורש 5-6 שעות, וגם הם, כאילו הגוף שלהם לא רוצה יותר, לא רוצה לישון יותר מזה. יש ימים שאני קם אחרי 6 שעות, הגוף שלי לא רוצה. ומה שהייתי עושה, הייתי מכריח את עצמי להמשיך לישון, כי הייתה לי את האמונה
שאני צריך לישון 12 שעות. אז הייתי מכריח את עצמי להמשיך לישון, וזה מה שדפק אותי. אז תנו לגוף שלכם לקום מתי שהוא רוצה לקום. אם קמתם, תקומו. כנראה שהגוף שלכם רוצה לקום, אוקיי? אז תגידו לעצמכם את האמונה הזאת, וזה מה שישנה לכם את החיים לדעתי. אני לא צריך לישון הרבה כדי להרגיש טוב ואנרגטי, אוקיי? אתם יכולים לרשום את זה 1,000 פעמים על דף, כמה שצריך, להגיד את זה לעצמכם בראש, לא בקול כמו מפגרים, אלא בלב, סליחה. להגיד לעצמכם את זה הרבה הרבה מאוד פעמים, עד שאתם מאמינים בזה. זה יכול לקחת ימים, לי זה לקח כמה ימים, זה יכול לקחת שבועות. רוב הסיכויים שזה לא ייקח יותר מכמה שבועות. אוקיי? זה האמונה הראשונה, היא הכי חשובה, כי ברגע שתבינו את זה, כאילו, אני אפילו אגיד יותר מזה. גם כשאתם לא תשנו הרבה, גם כשאתם לא תשנו טוב, אתם עדיין תרגישו באותה מידת אנרגיה, אותה רמת אנרגיה, כמו בימים שישנתם טוב, כי אתם לא מייחסים לזה משמעות. אתם לא יכולים לישון טוב וחלק כל יום. זה לא עובד ככה, כאילו, העולם לא עובד ככה, יש אילוצים. אז תגידו לעצמכם את זה, ויהיו ימים שתשנו טוב ותרגישו מעולה, ויהיו ימים שלא תשנו טוב וגם תרגישו מעולה. כשלא תייחסו משמעות לדבר הזה, ושלא תגידו לעצמכם, אני חייב לישון הרבה, ואני חייב לישון עמוק, ואני חייב לישון חלק, אתם לא. אוקיי? 2, אני מקבל אנרגיה רק מלשכב במיטה, גם אם אני לא נרדם. אז הרבה פעמים הייתי הולך לשנוץ, הייתי מנסה לעשות שנץ, ולא הלך לי, ואז קמתי עם בועס. אבל בתכלס, אם תחשבו על זה, כל עוד אתם מניחים את הראש ועוצמים עיניים, גם אם אתם לא נרדמים, זה כן יטעין אתכם בקצת אנרגיות, אוקיי? אתם יכולים לחפש על זה בגוגל, אני לא יודע כמה מחקרים יש על זה, כאילו מה שאני אומר פה זה נטו מניסיון אישי ומהרבה דברים שחקרתי, אבל אם אתם תשימו את הראש, אתם לא חייבים אפילו להירדם, אתם יכולים רק לשים את הראש, לשכב קצת, וזה ייתן לכם אנרגיה, אוקיי? אז גם את המשפט הזה תגידו לעצמכם. ואת המשפט השלישי, שאני עדיין לא מומחה בדבר הזה, אולי זה יגיע, אני יכול לישון בכל מקום. גם את זה אתם רוצים להגיד לעצמכם, ואז בעצם אתם הופכים לסופרמן. אז המשפט הזה הוא גם חשוב, אני עדיין עובד על האמונה הזאת. האמונה ששינתה לי הכל הייתה האמונה הראשונה, שאני לא צריך לישון הרבה כדי להרגיש טוב ואנרגטי. אז זה הדבר הכי חשוב שאתם תראו בסרטון הזה, אוקיי? מעבר לזה, אתם גם צריכים לדאוג להרגלים ולסביבה שלכם. אוקיי? חשוב מאוד לדאוג להרגלים ולסביבה. רוב הסיכויים שהאמונות יפתרו לכם את הבעיות, אבל אם תעשו, אם ההרגלים והסביבה שלכם לא נכונים, אתם תשנו פחות טוב, עובדתית. אז עדיף גם לדאוג לזה. אוקיי? אז אחד, רצוי שבחדר השינה לא יהיו לכם מכשירים אלקטרוניים בכלל. עכשיו, אם אתם גרים בדירת חדר בתל אביב, סתם דוגמה, ברור שזה לא אפשרי, לא הכל פה אפשרי, אוקיי? לא הכל פה אפשרי, יש גם הרבה יותר הרגלים וסביבה שיכולתי להכניס. הכנסתי את מה שאני חושב שהכי רלוונטי, אני לא מאלה שמעתיקים מגוגל ודוחפים. הכנסתי מה שאני חושב שרלוונטי. אם זה לא אפשרי, בסדר, אתם עדיין תשנו טוב, אבל עדיף שיהיה לכם חדר שהוא רק לשינה, ושאר החדרים לעבודה ולהכל. 2, המיטה צריכה לשמש רק לשינה ולסקס. כשאתם עושים משהו במיטה שלא קשור לאחד מהדברים האלה, המוח מקשר את הפעולה הזאת לחוסר שינה. אז אם אתם עובדים מהמיטה, אם אתם בפלאפון, במיטה, המוח שלכם יגיד, אוקיי, זה לא המקום שאני צריך לישון בו. אוקיי? זה גם משהו שהוא חשוב. אז מכשירים אלקטרונים, להרחיק מהמיטה, לא לגעת במיטה, במכשירים אלקטרונים. חבל, זה יגרום לכם לישון רע, ובעצם כל דבר אסור לעשות במיטה. כאילו, אפילו לראות טלוויזיה עדיף שלא. אני יודע, לא הכל אפשר ליישם. בוא נגיד שעדיף שתראו טלוויזיה, לפחות כל עוד היא רחוקה, מאשר שתהיו בפלאפון ככה, כאילו במיטה. בסדר? אז לא הכל אפשר ליישם, אבל כמה שאפשר, תעשו. 3, חדר צריך להיות ב-100% חושך, ואם צריך, אז גם לשים מסכת עיניים, אני לא צריך להרחיב על זה. וגם אם יש רעש, אז אפילו תשתמשו באטמי אוזניים, צריך להיות חושך מוחלט ושקט מוחלט. אוקיי? 5, ספורט. חשוב מאוד לעייף את הגוף. חשוב מאוד לעשות ספורט. בלי קשר, זה עוזר לכם בכל תחום בחיים. אז תעשו ספורט, אבל לא לפני השינה. הייתי אומר משהו כמו שעתיים לפני השינה, לא לעשות ספורט, כי אז יש לכם
אדרנלין, כל מיני שטויות, הדם זורם וזה, אז עדיף שלא, אבל ספורט במהלך היום חשוב מאוד. גם לעבוד כל היום, זה עוזר מאוד כשאתם מגיעים מותשים, כשאתם מגיעים מותשים למיטה, אז מן הסתם יהיה לכם הרבה יותר קל להירדם. 7. קפה. קפה נשאר בגוף הרבה יותר ממה שאתם חושבים. אם תסתכלו בגוגל, חלק יכתבו לכם 6 שעות, חלק 10 שעות, חלק 12, חלק לא יודע מה, אז אני לא רוצה להתאפס פה על מספר. אבל עדיף לא לשתות בכלל אם כאילו, אם אתם מנסים לצמצם את כל הדברים שיכולים להפריע לכם בשינה, עדיף לא לשתות בכלל, ואם כן, אז רק עד הצהריים, אוקיי? כאילו, כוס אחרונה בצהריים, שזה לא יהיה קרוב לערב. 8. לכבות מסכים שעה שעתיים לפני השינה. גם זה אני יודע לא תמיד פרקטי. אני אישית לא עושה את זה, אוקיי? אני נותן פה טיפים שאני מאוד מאמין בהם, אבל חלק מהם אני לא מיישם, כי כאילו אני יודע מה עובד לי, אני ניסיתי כל מיני דברים, ויש דברים שאני לא חייב ליישם כי אני עדיין יושן סבבה. אבל שוב, אני כותב מה עדיף לעשות. אז כן עדיף לכבות מסכים שעה, שעתיים לפני השינה, לקרוא איזה ספר, לעשות הליכה, זה בהחלט עדיף אם אתם יכולים ליישם את זה. ללכת לישון ולקום באותה שעה כל יום, רצוי גם בסופאשים. שוב, גם בסופאשים אני יודע שקשה ליישם את זה, אבל לפחות במהלך השבוע תקבעו לכם זמן שאתם הולכים לישון וקמים בבוקר. מאוד מאוד חשוב, השעון הביולוגי שלנו, לא הולך להיכנס להסברים מחקריים, שוב, כי אני לא רופא או משהו כזה, אבל זה די ידוע ללכת לישון ולקום באותה שעה כל יום, עוזר, חשוב. שנצים, זה כן סבבה בצהריים, לא קרוב, לא בערב, לא קרוב לשינה. בוא נגיד גג חצי שעה, שעה. בסדר, לא יותר מזה, כי אז מן הסתם יהיה לכם קשה להירדם בלילה. 11. לקבל אור שמש במהלך היום. בעצם הגוף שלנו יודע שאנחנו צריכים להיות ערים כשיש שמש בחוץ, והוא יודע שאנחנו צריכים לישון כשיש חושך. אז כמו שאתם צריכים חושך כשאתם הולכים לישון, אתם צריכים גם שמש במהלך היום. אז הייתי אומר חצי שעה בערך להיות חשוף לשמש, אם זה הליכה, אם זה לשבת במרפסת, אם זה לא יודע מה, לצאת לעבודה. לקבל אור שמש במהלך היום חשוב. עדיף לא לשתות אלכוהול לפני השינה, סופר פוגע בשינה, גם גורם לכם להשתין, גם עושה כל מיני שטויות עם העיכול, לא טוב. לא לאכול ארוחה כבדה לפני השינה, כי אז הגוף מאוד מתאמץ לעכל את זה. אני לא יכול לא לאכול בכלל לפני השינה, ככה הגוף שלי רגיל, ככה אני חי שנים, אז אני אוכל משהו קטן וזהו, סבבה לגמרי. לא להשתמש באפליקציות ושעונים שבודקים את השינה שלך, כי זה נורא והיום. כשאתם עושים את זה, אתם שוב נהיים אובססיביים לגבי השינה שלכם. אני ניסיתי את זה פעם, וזה עשה לי רק רע. כאילו, כי מה שקורה, זה כותב לך, אוקיי, היום ישנת 8 שעות, מעולה. אז אני אומר לעצמי, טוב, ישנתי 8 שעות, אני מרגיש טוב. ואז יום למחרת, ישנת 6 שעות ו-50 דקות. ואז אתה אומר לעצמך, כוס אכטוק, לא ישנתי טוב, אני עייף. וזה מה שפוגע בכם, האובססיביות הזאת. אז אל תשתמשו בזה, זה יעשה לכם רק רע, זה יגרום לכם להיות אובססיביים. אל תשתמשו בזה, זה פוגע בכל מה שאמרתי בהתחלה. סושיאל מדיה לפני השינה רע מאוד, כי זה מעלה לכם את הרמות דופמין, וזה משאיר אתכם ערניים בתוך המוח. אז לא לגלוש בטיקטוק, טיקטוק זה הכי גרוע בעולם. לא לגלוש בפייסבוק, באינסטגרם, בשום דבר לפני השינה. אם אתם במחשב לפני השינה, עדיף כבר שתעבדו, או תקראו כתבה, אבל לא סושיאל מדיה, רע מאוד. ואחרון, לא לקחת חומרים, אוקיי? לא לקחת חומרים. עכשיו, אני בכלל לא אדבר על כדורי שינה מלאכותיים, שזה הדבר הכי נורא בעולם, זה ממכר וזה דופק את השינה לטווח הארוך וזה הופך אנשים לזומבים. אני אדבר גם על חומרים טבעיים, אם זה כדורים של מלטונין, אם זה מריחואנה, זה יכול לעזור לשינה, זה יכול לעזור, אבל זה הופך אתכם לתלותיים. ואז כשאתם תיסעו לחופשה יום אחד, או שאתם תישנו אצל חבר או חברה יום אחד, אתם תישנו רע, כי אתם תגידו, וואי, איפה החומר שלי? זה לא, אני צריך את זה, אני צריכה את זה. אז זאת הסיבה, כי
כי אתם רוצים שהשינה שלכם תהיה טבעית, שהאמונה שלכם תהיה סבבה, ושלא תהיו תלויים בשום דבר, שתוכלו לישון בכל מקום, בכל זמן. אוקיי? אז, אם אתם תיישמו את ההרגלים האלה ותשנו את האמונות שלכם, אני מבטיח לכם שאתם תשנו מעולה. זה באמת סרטון שאם אתם מיישמים את זה, זה ישנה לכם את החיים, אתם תרגישו הרבה יותר טוב ואתם תהיו הרבה יותר אנרגטיים. אם אתם מכירים מישהו שצריך את העזרה הזאת, תשלחו לו את זה. זה יהיה לו הרבה יותר טוב ממעבדת שינה וכדורים וכל מיני שטויות, אוקיי? אז אני מקווה שעזרתי, ויאללה, לכו לישון.